ולפסטיגלים מופיע, בצבא התגייסתי ללהקה צבאית. הדרך די ככה הראתה לי שיכול מאוד להיות שזה הייעוד שלי. ואחרי הצבא אני זוכרת איזה משבר כזה, לא ממש ידעתי מה לעשות, הייתי כותבת למגירה והתחלתי לשיר בכל מיני מקומות, ויום אחד פגשתי חבר מוזיקאי מדהים, רועי לוי, וסיפרתי לו שאני יודעת בדיוק מה הייעוד שלי, אבל יש לי תחושה שזה מתחיל להתפספס, ושאני מאוד מאוד פוחדת לא להגשים את עצמי. ככה בכיתי לו כל הלילה, ואז למחרת הוא התקשר אליי ואמר לי, תשמעי, אני כתבתי לך שיר, ותראי, הוא ייכנס לאלבום הראשון שלך בעזרת השם. והלכנו והקלטנו אותו כזה, ועברו שנים. ואז פתאום באמת הכל קרה. הייתי בכוכב נולד, קיבלתי חוזה תקליטים, התחלתי להקליט את האלבום הראשון שלי. ואז נזכרתי בקלטת הזו. נכנסתי לרוני בראון ואמרתי לו, תשמע, זאת אני, זה הסיפור שלי. השיר הזה נקרא כמה פעמים. כמה פעמים עוד אצטרך ולהסתובב לגלות שאני בכלל לא מתקרבת לסיבוב האחרון. אז תן לי רק סימן קטן לתפוס לי